החלטתי לעשות לכם סדרה חדשה על טיפים על פרודקטיביות, איך להספיק יותר בפחות זמן, איך לנצל את הזמן ביעילות. הטיפ הראשון שלי אליכם הוא שבן אדם פרודקטיבי לא חופר. מה זה אומר? זה אומר שהוא מדבר ישר לעניין וקצר, ואם הוא צריך לענות על אימייל, שמתי לב שאנשים פרודקטיביים לרוב עונים בשורה אחת או שתיים ולא מתפלמסים יותר מדי, אלא עונים ישר ולעניין. זה מקצר את זמן התקשורות, מקצר את זמן הקורא, ומה שזה אומר זה לא שהם מקצרים בנתונים או בפרטים, אלא שהם יודעים להעביר את המסר במדויק ולזקק את המהות במקום להתפלסף מסביב. אז הטיפ הראשון שלי אליכם הוא בואו תנסו להיות מדויקים יותר. בדיוק כמו במודעה, פעם שהיינו צריכים לבחור 8 מילים במודעה דרושים במקום לקחת ולעשות מודעה מאוד מאוד ארוכה. תהיו מדויקים, תהיו הרבה יותר פרודקטיביים, תספיקו לענות ולטפל בהרבה יותר תקשורות. ובואו נסיים את הטיפ הזה לפני שהדקה תעבור ונתראה בטיפ הפרודקטיביות הבא, כי ככה זה עם אנשים פרודקטיביים, הם יודעים לדבר קצר. ביי ביי.